רוצה שנייה יא יא בלי בעיה יא יא להיות בעיה יא יא צועק יא יא נשאר נה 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 במקהלה לה לה דורם מפה פה סודה סילה לה לה רוצה שנייה יא יא בלי בעיה יא יא להיות בעיה יא צועק יא יא נשאר נה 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 במקהלה לה לה דורם מפה פה סודה סילה לה לה מחפש מקום במקום מקום, אתן לחלום רק שרדתי בנס ואז התחלתי לעשות ראפ. פלשבקים זורקים אותי צפונה ודרומה, תגיד איך ללא כיוון דרכי תוביל אותי לרוגע. קפקזים רבות הפול להפוך לרובוט ראפ. נכון כולם אחים אבל אני לא צריך טובות בלט. פסיכיאטר קוברה מחפש לדחוף רעל, אל תיגעו בקלונק זה דפק לי את הנורמה. אומייגאד איך אצא מהמצב הזה, לא ביקשתי צאו מכאן אז צאו מכאן לעזאזל. אבוד בתוך מבוך בחיפוש אחר תכלס, מפה לשם לדפוק נשארת כדורים כמו פאקמן. רוצה שנייה יא יא בלי בעיה יא יא להיות בעיה יא צועק יא יא נשאר נה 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 במקהלה לה לה דורם מפה פה פה סודה סילה לה לה רוצה שנייה יא יא בלי בעיה יא יא להיות בעיה יא צועק יא יא נשאר נה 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 במקהלה לה לה דורם מפה פה פה סודה סילה לה לה מחפש מקום במקום מקום, אתן לחלום רק עושה מה שאפשר כדי לשרוד בתוך הג'ורה. מה שלא יהיה אני ממשיך בלי לעצור כאן, אין דבר לא אפשרי אבל לפעמים זה לא קל. מפתח דמות כדי לברוח מהראש קצת, ADHD כמו התבלבלות מאוד סם. עוד איתי מגיל קטן נשמע פשוט וגם רגיל, for real אני לא מקשיב לכל כלל. בתור ילד נתנו לי רטלין ואטנט, כי כל אחד שבא מולי נכנס איתו לפאטל. הפרעות התנהגות, פעלתנות יותר וקשב, כל החיים נלחם להתרכז בחוסר שקט. עבודה בלי סוף וזה מרגיש נכון, לא הייתי בבית ספר צברתי ניסיון. יש בגרות נכון? ידעתי את החומר, למדתי חשבון שאני מכרתי חומר. רוצה שנייה יא יא בלי בעיה יא יא להיות בעיה יא